זה אבי? איזה מן? כל פעם צועקים אבי, שתינו קופצים. בטח שקופצים. לקפוץ זה המוניטין של אבי, מתנדב בייחוד הצלה מגבעת זאב. זה אבי. אין אירוע שהוא לא נמצא בו, אנחנו תמיד צוחקים עליו בצוות שהוא מגיע למקום ואז קורה האירוע. איפה אנחנו שמה? וזה עוד אבי, החובש הצעיר שבצוות איתו. אנחנו צריכים להכיר. אברהם ג'יאן, עובד במאפיית נחמה. אני די-ג'יי, עושה בר מצוות, חתונות. יש עוד צל על המשולש הזה. מנואל, מנואל. היי, אני אמנואל, פקיד במשרד ממשלתי. הסיפור על שני האבים ועל אמנואל הוא מאלה שרק המלחמה הזו יודעת לייצר. יחד הם חוליית חופשים שימצאו עצמם בשבעה באוקטובר כאמבולנס בודד בכמה מהזירות הכי מדממות בדרום.